To the sea because it's open. אז יהיה מהבית עד... כמה חדרים? זה היה 5, אבל אני ביטלתי 1. כולם היו כבר איתי במצנח. Wow. I like it so much. No idea. אנחנו לא מרגישים כי אנחנו באוויר. אוקיי, תראי, אנחנו נבוא לנחיתה. תחת בחוץ, סליחה. אין לעמוד ממש, רגליים ישרות. ככה לעמוד בחוץ שאני קדימה. קדימה, קדימה, קדימה. ככה, יופי, שבי. זה היה רק לומר, זה היה קצת נכון. אוקיי, מתי שאני אגיד לך לעמוד, זה מה שתעשי. ממש לפני הנחיתה, זה יהיה בערך 5 מטר לפני שנוגעים בקרקע.